שמירת הלשון היא רפואת הרב מרדכי. לשון הרע לתועלת, שזה מותר, בצירוף עוד כמה תנאים. וגם אדם רוצה לעשות שותפות עם מישהו, אז אני מודיע לו, אל תעשה איתו שותפות. הוא נוכל, הוא זה, הוא זה. הוא שותף קשה וכו'. האם זה נאמר אם בוודאי ייגרם לו נזק או אולי ייגרם לו נזק? גם לפי החפץ חיים זה אם ודאי ייגרם לו נזק. הרי מאיזה דין זה? לא תעמוד לאדם רעך, לאו דווקא סכנת נפשות אלא גם סכנת, כסף וכו'. אם אני יודע שהוא בסכנה, אז אני מדבר לשון הרע. אבל אם זה מסופק, ולשון הרע הוא ודאי, ועלול להיות גם מוציא שם רע, כי אולי לא ייגרם לו נזק. אם כן, לכאורה, אני צריך להיות בטוח שיגרם לו נזק. אבל אי אפשר להיות בטוח. אז זה נופל בפח. או אל תתחתני עם אותו, הוא יהיה בעל קשה. אבל לפעמים יש בעל מאוד מאוד קשה, מתגרש, מתחתן עם אחרת, והם חיים בנעימים. אז איך אתה בטוח? אלא אתה מסופק. תשובה. אם אין ודאות שינזק, אין אל תעמוד אדם רעך, רק אם יש ודאות. הרי למה בכלל ראה חברו טובע בים, קופץ הים, באו עליו, ליסטים וחיות רעות? הרי חייך קונים לחייבך. אז למה אני מסתכן בשביל הסכנה שלו? תשובה, ודאי דידה קודם לספק שלך. אם אתה לא תקפוץ לים, ודאי הוא ימות. אם אתה קופץ לים, אולי אתה תמות, אולי לא. אז זה נכון שחייך קודם לחייבך, אבל ודאי דידה קודם הספק שלך. אותו דבר כאן, אל תמות דם רעך, ודאי דוחה שמירת הלשון. אבל אם זה ספק, אני בכלל לא חייב בזה. טוב, אני לא חייב. הוא טובע בים, אולי הוא יטבע, אולי הוא לא יטבע. אני לא חייב לקפוץ. אבל אם אני קופץ, אני צדיק גדול. אותו דבר פה. אני לא חייב להודיע לו. אבל אם הודיע, אני בסדר. בסדר, אבל מה עם שמירת הלשון? הפתרון פשוט. אל תגיד לבן אדם הזה, אל תיקח אותו שותף, אל תתחתני איתו. אולי זה יגרום לך נזק, יגרום לך נזק. אלא אולי, תגיד אולי. אז זה בסדר. פעם אמרתי למישהי, אל תתחתני עם פלוני, את חושבת שהוא תלמיד חכם או לא תלמיד חכם? הוא לא יודע כלום. היא אמרה לי, לא אכפת לי. טוב, בסדר, התחתנה, חיים באושר, ובסוף הוא נעשה תלמיד חכם. אמרתי, ספק. אמרתי, לא אמרתי, אולי, כרגע הוא לא תלמיד חכם. כרגע, אולי, אולי. לכן, אם אתה מספר לשון הרע למישהו, כי אולי ינזק, תגיד לו, אולי, אז זה בסדר. נדרים. למה בכלל נדרים חלים? אם יש סמכות לחכמים לבטל נדר, למה ריבונו של עולם אינו מבטל מראש את כל הנדרים, ומה שאדם ידור לא ייחשב למאומה?
הרי כתוב בירושלמי, לא די לך מה שאסרה תורה. כלומר, שלילה, מה אתה מוסיף על התורה? וכן כתוב בספר קהלת, טוב שלא תדור. אם אתה נודר, אתה חייב לקיים, אבל טוב שלא תדור. אז מה אתה מוסיף על מה שכתוב בתורה? אם הקדוש ברוך הוא לא חשב על זה, אז מה אתה ממציא דברים? קושיה טובה מאוד. כמובן, אנחנו מדברים פה על מי שנודר מתוך כעס. מתוך כעס, מתוך שנאה. ודאי, הנדר הזה הוא שלי. גם אנחנו לא מדברים על נדר, שמי שעשה דבר טוב שלוש פעמים, זה נחשב לא נדר. ומי שעשה דבר טוב פעם אחת, על דעת להמשיך, זה נחשב לא נדר. אז זה יש התרת נדרים מראש, בימים הנוראים. כי מי לא עשה דבר טוב שלוש פעמים, ומי לא עשה דבר טוב פעם אחת, על דעת להמשיך. לא על זה אנחנו מדברים. מדברים על מי שנודר בפירוש. אז התשובה על הירושלמי הזה, היא נמצאת במסילת ישרים, בשער הפרישות. בהתחלה, פרק הראשון הפרישות. הוא מכיר את הירושלמי הזה. ולכן הוא אומר, לא צריך להוסיף. הוא מתרץ. תלוי במי מדובר. האם מדובר באדם רגיל? אל תוסיף. הלוואי תקיים מה שאתה חייב. אבל יש אנשים עם צמאון גדול לריבונו של עולם, עם תשוקה לריבונו של עולם. הם רוצים להוסיף, וזה ודאי רצון השם. מה שכתוב בתורה זה המינימום. המינימום שתלך לצבא. לא כתוב אתה חייב להיות קצין, ולא צריך קצינים. אבל אי אפשר לחייב אדם להיות קצין. אבל אם חשקה נפשו להיות קצין, ברוך הבא, אנחנו שמחים מאוד. אז יש אדם, הוא מאוד מאוהב בריבונו של עולם, אז הוא רוצה להוסיף בדברים שברור לו שזה רצון הקדוש ברוך הוא. כי מבואר במסילת ישרים, פרק כ', משקל החסידות. אתה מוסיף חסידות, היזהר, שלא יהיה בזה נזק. אחד מביא לי, אני לא אוכל את הבטיח הזה, אני מחמיר את זה. אתה מעליב אותו, מה עשית פה? אז זה צריך לשקול, שזה לא מצווה הבאה בברכה. אבל אדם הוא שקל, הוא בירר, או יש גם עוד בעיה. אדם הוא נודר, מתוך התלהבות קודש, נופלת להתלהבות. עולה, יורד, עולה, יורד, הרגש. אז הסתבך עכשיו, כבר לא מתחשק לו. אז צריך, כתוב הפוסקים, שאומר, אני מקבל עליי בלי נדר, בלי נדר, קבלה חזקה, חזקה, כמו נדר, בלי נדר. זאת אומרת, אני מתייחס לזה כנדר, אבל אני אומר, מראש, בלי נדר. אז זה בסדר. אפילו במידות, אפשר לקבל מידות הראייה? מידות הראייה. אהבה. לא, אמונה. כף בית. לא, כף אלף. אדם עובד, הוא הכופר, חייב, אינם חיים. אין אידאל במציאות הכללית, לא, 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 טוב. מדלג, מדלג, מדלג. על כן, מי שמתאר נפשו, מעמיד את חייו על התוכן האידאלי, ימצא נטייה אל האמונה, השעשוע העליון של אור אלוהים יחייהו, וממילא ירצה להצביע את הצבע של חייו, שם המעשים וההתנהגות החיצונית, על פי אותו עניין המתאים אל החשק האידאלי הפנימי, ובעצמו ידור נדרים, ויסכים עם הסכמות לסמן בהם חייו
בסימנים של זיקוק אלוקי. הוא קובע לעצמו דדרים, כדי לטוות לעצמו שביל, כביש, תמרור, ככה, ככה. וקל וחומר, שישמח מאוד בכל הנדרים הכלליים, שהם כל מסרת האבות. כלומר, מנהג קבוע בעם ישראל, עיין ברמה, הלכות נדרים, יש לו דין נדר מדרבנן. אם אשכנזים לא אוכלים אורז בפסח, נדר מדרבנן. למה מדרבנן ומדרעיתא? כי זה לא נהג, אני נהגתי. הם נהגו ולא שאלו אותי. לכן זה מדרבנן. אבל זה מחייב. אני שמח. נהדרו ככה, כדי לא להסתבך וטעויות וכו'. כמובן, רמב"ם הלכות מאמרים פרק א', הסנהדרין בודק את הנדרים, את המנהגים. זה מנהג טוב, זה מנהג לא טוב. מנהג, אותיות גיהינום. המנהג הזה, דחוי. המנהג הזה, או, מנהג טוב, מנהג יפה. הם בודקים, סנהדרין. לכן הוא אומר פה, שבזיקוקם העממי הכללי, לצור משגבם, לערך ישקם ותשוקתם. כלל ישראל, יש לו תשוקה, נוהג מנהגים, שלא חייבים, מתוך אהבת השם. אותו דבר הפרט, הוא אוהב את השם, אז הוא מוסיף נדרים. חזקה, קבלה חזקה, בלי נדר כמו נדר. אבל כמובן, קודם כל הוא צעד שהוא מחמיר, קודם צריך לקיים מה שהוא חייב. אבל זה לא בדיוק פה. האדם הזה הוא כופר, הוא רשע. אבל הוא מסמן לעצמו שבילים. ובשבילים האלה הוא קובע לעצמו נדרים. כדי לצאת מן המצר. לקיצוניות, לקיצוניות הפוכה. אז יוצא של הנדר יש ערך. ונדר של אדם זה מדורייתא, זה מחייב אותו. אלא כמובן צריך לשקול היטב וכו' וכו', אבל כתוב לא טוב שלא תידור. נכון, כי הוא נדר, ואם נדרת תקיים, הוא נדר, הוא לא מקיים. אתה צריך להיות בטוח. אז הנדר, האדם, הוא לא צריך לידור, באופן טבעי, הוא כל כך מלא אהבת השם, שהוא מוסיף תורה, חייבים ללמוד בישיבה? לא חייבים ללמוד. אתם יכולים ללכת, זה יראה עיניים יולך. אבל אדם אוהב את השם, אז הוא בישיבה. השם אוהב אותו, אוהב את השם. גם דברים קטנים. אני נודר לא להשיב ללבונות. מותר להשיב ללבונות. הנעלבים בין המולבים שונים חרפתם בין המשיבים, עושים אהבה ושמחים בייסורים עליהם נאמר, אוהביו כסה את השם מגבורתו. רואים מהלשון שזה יחום רע. עושים אהבה, ושמחים בייסורים. וכי יש מצווה להיות שמח בייסורים? מותר להיות דאב לייסורים. אבל נלווים, הוא קצה את השמש בגבורתו. וכי אדם חייב להיות כשמש בגבורתו. אבל הוא מקבל, יעליב אותי, אני לא עונה, לא אכפת לי, שיהיה בריא, וכן, כל מיני טובות וחסדים לכולם, שאני לא חייב, כן. אני לא חייב לענות לך, טוב, זה נראה. כוונה בשמחה. אבל... כן, נכון. אבל זה מדרגה עליונה מאוד. צריך. ברך על הרע, ברוך דיין האמת. קרה לי דבר רע, אבל אני מאמין בקדוש ברוך הוא, שהדבר הרע הזה שהוא עשה לי, בסופו של דבר, זה צריך להיות. אבל זה רע. לכן אני מברך ברוך הוא דיין האמת. לפי הסברה שלך צריך לברך גם על הדבר הרע שהחיינו. זה טוב, זה רע. אני בריא, זה טוב. אני חולה, זה רע. ואני מצדיק את הדין. שני אנשים באים לדין תורה, אתה חייב לשלם לו 84,000 שקל. תודה על הכסף. תודה שהצלת אותי מאבון. אבל ודאי זה כואב לו, מאבון גזל, שהוא משלם כסף, הוא צריך את הכסף. לכן על הטוב שחיינו, הטוב מיטיב,
על הרע, ברור דיין אמת. אבל כיוון שהוא מאמין בשם, שגם העונש הקשה הזה, זה לטובתו, הוא מברך בשמחה, אומרת הגמרא. לממרין הוא, אבל זה דבר רע, הדבר הזה. וזה לא קל לברך בשמחה. הרב רענן, המת הבן שלו, שקראו לאברהם יצחק, שהיה באמת גאון גדול וקדוש גדול, טבע בים, לוויה, חיכו לו, הוא לא יוצא מן הבית. בסוף יצא, אמר, צריך לברך על הרע כמו על הטובה בשמחה. אני זוכר כמה בשמחה בירכתי שהחיינו, עכשיו אני צריך לברך וזה היה נאמת באותה שמחה. זה לא דבר פשוט, הייתי צריך להתכונן חצי שעה בשביל זה, זה לא פשוט. זה מדרגה גבוהה, לברך בשמחה. מה? כתוב, חייב אדם לברך. הוא חייב, אבל מי מצליח בזה? יחידי, מה נעשה? חייב. העיקר שלא יהיה מלא טרוניה על הקדוש ברוך הוא, אלא יבין, קרה לי דבר רע, אבל עדיין דין אמת, דין אמת, וזה מה שמגיע לו, וככה צריך להיות. בסדר, אני מקבל. נחזור לנדרים. אז הנדר הוא בוקע ממה שאדם מאוהב ריבונו של עולם. הוא אומר מסילת ישרים. מה שכתוב בתורה, זה המינימום של המינימום שמחייב כל אחד. אבל כולנו מבינים שזה לא, שצריך יותר, שזה לא מספיק מה שכתוב בתורה. אתה כותב, אתה מתחתן, כן? חותם על הכתובה, כן? אתה חייב לקיים מה שכתוב על הכתובה. אתה חייב להלביש את אשתך. פירוש. אתה קונה לה סמלה אחת בשנה, בחורף. סמלה עבה. עד הקיץ היא משתפשפת. אז היא דקה, אז היא סמלת קיץ. מגיע החורף, קונה לה סמלה חדשה, ואת הישנה היא מחזירה לך, כי אתה צריך סמרטוטים. נו באמת ככה אפשר לבנות נישואין? הלוואי שכל הנישואים הבעלים היו מתנהגים מה שהם חייבים, בלי להוסיף. אבל כולנו מבינים, כשהוא הביא את אשתו, הוא לא עושה כל החשבונות האלה. אז בשביל מה יש כל החשבונות האלה בגמרא? להציל את הנישואים, מקרי גבול ומקרי קצה. אז זה המינימום של המינימום, אבל ככה אפשר לבנות נישואים. של אהבה וכולו. אז יש אדם משהו חייב לאשתו, ויש שהוא לא חייב. פעם אחד, יקה, אבל. לא, אשתו הייתה אבלה. אסור לתת מתנות לאבל, של אשכנזים. ספרדים יש דעות. האם מותר לי להביא לפרחים כל יום שישי? הרי אסור לתת לה מתנה, ופרחים זה לא חובה. אמרתי לו, בשבילך זה חובה. כי אתה הגעת למסקנה שצריך להביא לה פרחים, אז זה חובה. אז זה מגיע לה כבר, אז זה כבר לא מתנה, וכן הלאה. פלפול כזה. הקיצור, אבל אפשר כמו כל דבר טוב להשתמש ברע. אפשר לדור, אתה לא נכנס אצלי יותר בבית, נמאסת עליי, אני לא מדבר איתך, אתה לא יודע, זה אפשר, כמובן. נדרים. את מתחתנת עם המטומטם הזה, לא תקבלו ממני גרוש. הם מכירים את המטומטם. רבי עקיבא. אגב, בעם ישראל, הוא ועוד אחד, הביטוי, כלפיהם קראו להם שני הטיפשים. ודאי אסור לשון הרע, אבל ככה קראו להם, שני הטיפשים. אז הוא נדר לו לתת לה כסף, מה אתה רוצה להגיד? אז היא מתחתנת איתו, אז מה, למה אתה כזה? טוב, בסוף, אתה רע.
אז אדם יכול להשתמש בנדר לרעה, לא לעשות טובות לאנשים, או להתלהב אחר כך, לא יכול לעמוד בזה, או לדור דבר שבסופו של דבר יש בזה קלקול מצד אחר. אני לא שותה יותר יין. ומה עם הקידוש? שכח שיש קידוש. אז הוא צריך את הרע עכשיו. יש עוד שאלות? כן, יש עוד שאלות. זה נדרים שיש להם עינוי נפש. כלומר, היא אומרת, אני לא רוצה יותר לבשל בשבילך כלום. אז זה נוגד את ההתחייבות של הכלפיו. אני נודרת לא להיות איתך בלילה. אז זה עינוי נפש. נדר שנוגע לו, שיש עינוי נפש. לא נדר, איזה נדר שאלו אותי השבוע. זה נדר שלה, זה לא... מה? נדר שלה שלא נוגע אליו, הוא לא יכול. או שזה סתם דברים של מה בכך. שאלו אותי השבוע משהו. מה? חפרשת חלה. איך? חפרשת חלה, חפרשת חלה. מה חפרשת חלה? זה הוא, הפושע. זה קורה. מפרישים חלה, מניחים, מתבלבלים, מחזירים לעיסה. עכשיו כל העיסה אסורה. אז מה הפתרון? התרת נדרים. הולכים אל הרב, מתיר את כל ההפרשה, מפרישים מחדש. אבל כמובן, מה זה לבלבל שלושה רבנים על חצי עוגה? לכן הוא שאל האם הבעל יכול להפר. לא, זה לא עינוי נפש. אז לא יהיה לו עוגה. אני ממליץ לך לחזור בך, אם לא אספר לאשתך. אלא אם כן תיתן לי פיצוי או משהו. באמת, מה זה עינוי נפש שלא אוכל עוגה? מה זה חייך עוגה? זה עוגה אחרת, פעם אחרת. זה לא נחשב עינוי נפש מה שלא אוכל עוגה. בסדר, ואם זה לחם, זה בסדר, לא. נדבר במציאות של ימינו, שיש מה לאכול בבית, בסדר. חוץ מן העוגה הזאת, או הלחם הזה, חלה הזאת, יקנה ממול במכולת, ייקח אצל שכן, וכולו וכולו, זה לא כזה עינוי נפש. טוב, עד כאן.